בברכה השביעית, יותר נכון בברכה האמצעית של תפילת 18, זה אלוהינו ולאהבתנו, מצנה במיוחדנו ולשם במצוותיך. עכשיו, האם אנחנו אומרים והנוחו בו, והנוחו בא, או והנוחו בם, כל ישראל מקדש שמך? איך אומרים? אז באמת, בסידור של הרמב״ם כתוב והנוחו בם, שבתות קודשך והנוחו בם, כל ישראל מקדש שמך. הסידור של הרמב״ם כתוב והנוחו בם. על מה הוא מחלק את זה? הוא לא כותב האם זה בתפילת הערב, בתפילת הבוקר. אבל האחרונים מסבירים שבאמת תלוי באיזה תפילה אדם מתפלל. אם הוא מתפלל תפילת ערבית, זה והנוחו בה. מתפלל תפילת שחרית ומוסף, והנוחו בו. תפילת מנחה, פה נהיה המחלוקת. האם זה בא או זה ממשיך להיות בו. על פי הפשט והנוחו בם. ככה על פי הפשט. למה? בעל הכנסת הגדולה מפרש את העניין ואומר, בערב אדם שמתחתן עם אישה, האם ישר היא הולכת אליו או שהוא הולך קודם אליה לבית שלה? הוא הולך לבית שלה, והנוח הוא בא. הקלה זה השבת, קודם כל והנוח הוא בא. אחרי זה בבוקר, יום מחרת, היא באה לאן? לבית של המשפחה של הבעל, והנוח הוא בו. אבל אחרי זה הם הולכים לבית שלהם, הולכים לבית שלהם והנוח הוא בא. לכן זה על פי הפשט, זה הסדר. ובאמת כך מנהג המרוקאים. אבל הארי הקדוש כותב, והנוחו בו כל היום. בלילה, והנוחו בה. ביום, כל היום, כולל מלחה, והנוחו בו. לכן אומר הרב עובדיה, טוב, ואיך אומרים, מעיקר הדין ומשובח יותר, לומר והנוחו בו. אבל גם אלה שאומרים בתפילת המלחה והנוחו בה, יש להם על מה שיסמוכו, כמו שאמרנו, מה שמצוטט בסידורו של הרמב״ם. עוד דבר בענייני טעויות, בן אדם שהתחיל את התפילה שלו, תפילת 18, אתה קדוש, האל הקדוש. במקום להתחיל, ישמח משה, או אתה קידשת, תחיל אתה חונן. האם במקרה כזה צריך להפסיק ולחזור לתפילה של שבת, או ממשיך את החונן? אז מעיקר הדין היינו צריכים גם כן להתפלל תפילת 18 ברכות גם ביום שבת. אבל מכיוון שבשבת אנחנו לא מבקשים על צורכנו, מכיוון שכך, לכן לא מתפללים את התפילות, את הברכות של יום חול. אבל מעיקר הדין כן היה צריך להיות, ומכיוון שכך, לכן בן אדם שהתחיל, אתה חונה, צריך להמשיך את הברכה, תסיים את הברכה, אין דבר כזה לעצור באמצע ברכה. התחלת את חונה, תסיים, חונה נדעת, ואז תחזור לתפילה של שבת, איפה שאתה נמצא בערב או בבוקר. אבל בן אדם רק התחיל לומר, אתה. מה ידעים במקרה כזה? אז אם הוא נמצא בתפילת מנחה של שבת, זה אתה אחד, אין בעיה. אם הוא נמצא בתפילת ערבית של שבת, זה אתה קידשת, אין בעיה, תמשיך. אמרת אתה, תמשיך, אתה אחד, אתה קידשת. אבל אם הוא נמצא בתפילת שחרית, מה היעדים במקרה כזה? במקרה כזה תנוי. אם היה בדעתו, הוא זוכר, שמה אתה שומר אתה, הוא זוכר שבת היום, אז תמשיך, כאילו התבלבל בתפילות של שבת, תמשיך, ישמח משה. אבל אם הוא לא זוכר ששבת מה אתה שומר אתה, הוא חולם חלומות, והוא חושב אפילו באמצע שהוא באמצע איזה משחק או לא יודע מה, כזה או אחר, במקרה כזה יסיים את אתה חונה, ואז יחזור לישמח משה. כל זה בתפילת שחרית, מנחה וערבי. אבל בתפילת המוסף, אפילו אם התחיל לומר אתה, מבטא. למה? בתפילת המוסף גם ביום חול, שאנחנו מתפללים תפילות מוסף בראש חודש ובימים טובים, שם לא נתקן בכלל כל הברכות של השאלות. ומכיוון שכך, בתפילת המוסף, גם אם התחיל לומר אתה, או שהתחיל לומר אתה חונה לאדם דעת, או הוא נזכר באמצע הברכות, ברכנו השם אלוקינו, שבת, מוסף, עוצר במקום באמצע הברכה, ומתחיל את אתה קידש, תיקנת השבת. יחזיך, שלוש ברכות, נוסע, שעת חושב, נראה את הדבית.